שלום יאקי, טוב, באתי לבדוק, תליתם את זה כאן. הבעיה העיקרית היא לא כאן. הבעיה העיקרית, הנה, כאן, מאחורי הבטונדות. צלמת לכם. חשבתי שתשימו את זה פשוט על עמוד, כאן. הנה, זה המקום שפה הם משליכים את הפסולת. אתה רואה? כל המקום הזה היה מלא, מלא, מלא אשפה. חלק מזה מפעולות הניקיון שעשו לפני איזה חודש וחצי, הם באים לנקות את בית הקברות המוסלמי, שזה בסדר גמור, אני בדיוק פגשתי אותם בשבת, אבל הם השאירו את כל הבקבוקים שלהם ואת כל הדברים. וחוץ מזה, מתחת לזה היה מלא, מלא קרשים ופלסטיקים וחמש פניות היה עד שכאן. זה המקום שאוהבים. אז אתם שמתם את זה שמה. טוב. עכשיו צריך מה יחשבו המלכלכים, אולי הם יחשבו ששם אסור ופה מותר, שם לא כך. אז אני חשבתי שכאן אתם תשימו עמוד, גם יש לכם פה עמודים, הנה יש כאן עמודים על הבטונדות, אתה רואה? חשבתי שתתלו כאן, כי הבעיה העיקרית היא האזור הזה. אז לשיקולך, בגלל זה צילמתי עכשיו שזה יהיה ברור, הנה, תראה, זה הכיכר. שאנחנו נמצאים, הנה, וזה האוטו שלי. טוב, ביי.